היום שהיום הייתי במקסוקים שלי ואחותי, והם קראו לנו סליים, עוד סליים ועוד סליים, בורקס וכזה סליים ממש קטנה, כאילו קטנה, ועשיתי בקודם סרטון וזה לא טוב בכלל, והיה לי הרבה בעיות בסרטון, אז עכשיו אני אעשה לכם עוד סרטון חדש. כמו שהסברתי בסרטון הקודם, שמים פה דבק בכמות סליים שרוצים, ומוסיפים קצת בורקס. ממש קצת הרבה. זה נורא מביא. ילדודי. אז לא צריך בסרטון? בואי. ילד מתביישת והיא אמרה לי בשקט ילד חמודה. אתה גם מזכיר קצת? אני אשים אותך? טוב, אנחנו כמו שמסברתי למה זה? טוב, העוקבים שלי רצו שנכין סליים. די, ב-2020. העוקבים שלי רצו שנכין סליים, אז אני מכינה ביחד עם סליים. אל תגמרי את הדבק. אני לא גומרת את הדבק. לא, ילד, לא. פשוט לא. למה זה לא עובד, חברים? אוי, אפשר מים חמים בבקשה? לא, אני יודעת איך מכינים. לא! אני יודעת איך מכינים את זה. אני צריך מים חמים אבל. נכון, צריך מים חמים אבל. לא! בסוף! לא! בסוף! תופינה, בסוף. אם נפתח את זה, אני לא מתחיידת לך. לא, כי זה לא עובד לי. בסוף זה לא עובד לי. חברים. לא, תביני, תביני, היא כפית. לא בא, חבל. זה מתנה. לא, אתה נוגעת בזה חברים. נו! מה אתה רוצה? כפית. אני מבקשת כפית. אתה רוצה לשבורה את זה? כפית, מסתכל כזה כפית. כפית. לא, תגמרי לי את כל הבורקס! תביני. וגם עושים הרבה דבק, לא, אתה רצית את כל הדבק. תקשיבו, זה לא לעשות שיש הצלחה. לא. הייתי יודעת שאני אהיה פה. טוב, אני הולך למים את מים חמים. אני יודעת איך מכינים, תביא, לא, אתה נוגעת בזה זרת. מה, את סתומת לא יודעת בכלל. אני כן יודעת. את לא, אני כן. נסברת את לא. טוב. נותרת לנו, לא! אתה שם סתומה? מה את סתומה? טוב, אתה יודעת. כל כך מכינים בורקס. מה? טוב, אחת. טוב, תביא עם כבר. נגיד. לא נורא? לא, זוזי! תביא לך. לא! וואי! הנה, כבר יותר טוב. אבל את לא יודעת להכין סליים בכלל מגיל 0. אני כבר מצליחים שלא להכין סליים, זה לא קצת תמיד. טוב, תקשיבו, זה הופך... מה זה עושה? לכי. הולכת. טוב חברים, לא עשיתם בכלל. קצת. כי זה פנים לגמרי. תקשיבו, אני רוצה מחדש, חכו רגע. טוב, חזרתי לכם ונתתי ממש קצת דבק. ואני לוקחת את הבורקס שאני הכנתי ואני מכינת אותו לכולם. ואני שמה קצת, אני צריכה לערבב. לא צריך להגזים. באמת אני צריך להגזים. קודם אני הגזמתי ואני מודה בזה. זה בסדר, אני הסתכלתי מעל. די, לא ברצפה! צריכים לגוד שעתיים אחר כך. לא, מה, זה באמת הכל ספק לי. אוי, יכול. די. זה נגמר על זה. כולי די קפצתי. אל תנסו את זה בבית, חברים. את מזיקה לי על זה.
קרפיון, אני אגיד לכם. טוב, ביי, זה הסרטון הכי גרוע שיצאנו עד היום.